בוקר טוב, זה המראה מהמרפסת שלנו בקומה 16 לאחר שביצענו העברת דירה אתמול 75% מהתכולה בלבד. הטיפ של היום הוא לעולם לא להסכים לסיים חוזה ולהעביר דירה ביום שישי. וההוכחה שהעובדים של ההובלה היו באירוע בלילה ביום חמישי, לא התעוררו בבוקר וחל עיכוב של 3 שעות, ולכן לא הספקנו לבצע את ההובלה. אבל לא נורא, יש מוצאי שבת, ומוצאי שבת יעברו החלק הרבע האחרון של התכולה והכל יהיה בסדר. אז הבנתם את הטיפ שלכם, שבת שלום, תיכנסו מתחת לסמיכות, תשבו מול הטלוויזיה, תראו סרט טוב, אל תצאו, והרכב, במידה והוא לא בחניון תת-קרקעי, יקבל את השטיפה שלו. שלכם שבת שלום וטיפ טוב.